קיבלנו טלפון מבחור צעיר בשם יאיר מחיפה. הוא דיווח לנו שהוא מצא טבעת ליד מחצבות קדומים שבכרמל. ראיתי משהו ירוק בצבע נחושת. אני כבר מגיל 5 מחפש אבני חן ומאובנים, אז הראש שלי כבר רגיל להסתכל על הרצפה. אנחנו מדברים על טבעת שהיא מהתקופה הרומית, מהמאה שנייה שלישית לספירה. בהתחלה חשבתי שזה אום, שמקבים איתו בורג או משהו, ואז הרמתי וראיתי שזה דק ושיש חריצה כלשהי, אז הבנתי שזה טבעת חותם. והתברר לנו שמדובר בדמות עומדת, שלראשה יש כסדה, מחזיקה ביד אחת חנית וביד השנייה מגן, והדמות ההגיונית ביותר לזהות זה בעצם האלה אתנה היוונית. האלה אתנה הייתה אלת החוכמה והמלחמה. מה שאנחנו רואים זה חריטה עם אלת המלחמה, ככה שתוך כדי המלחמה מוצאים את אלת המלחמה, אולי גורל או משהו כזה. הטבעת הועברה לרשות העתיקות, יאיר איתנו פה ואנחנו עושים לו סיור VIP במעבדות וגם ניתן לו תעודת הוקרה. אני רוצה לומר ליאיר תודה ענקית על אזרחות מעולה. אני פונה לכל תושבי מדינת ישראל, מצאתם עתיקה, דווחו לרשות העתיקות, אנחנו נגיע ונטפל בעתיקות על הצד הטוב ביותר. רשות העתיקות תציג את הטבעת שמצא יאיר למבקרים בסיורים שאנחנו עורכים בימים אלה בקריה הלאומית לארכיאולוגיה של ארץ ישראל. כולם מוזמנים.